הכפר עין קיניה הקרוב ביותר לקלעת נמרוד. מצודת נמרוד, קלעת נמרוד. המגדל הדרום מערבי קרוב לכניסה אל המצודה. המגדל המערבי מול המגדל הדרום-מערבי, גם כן על יד הכניסה. עברנו לצד צפון מזרחי של קלעת נמרוד. המגדל היפה בצד הדרומי של מתחם המצודה. Thank you.
מגדל העוז בצד המזרחי של המתחם. לאחר המפלים, נחל סער ממשיך לכיוון דרום מערב.